יופי, ואני מזרימה. Hmm, טוב, אז אני רק מוודא שאנחנו עולות גם ללייב. מהמם. יופי, אז אנחנו לייב. טוב, ערב טוב, התחלנו. טוב, אז ברוכות הבאות. שוב, תודה שירי שבאת להתארח. בכיף, לכבוד הוא לי. כן, הרגשנו צורך ככה לדבר על נושא פחות אלגנטי, ובטח לא מדובר מספיק. החלטנו לקרוא לזה להיות בסדר אם לא להיות בסדר, כי יש לנו תחושה שאף אחד לא ממש בסדר, אבל איכשהו כולם משחקים אותה בסדר. ו... והחלטנו נעלה לדבר על הסכנות הכרוכות ולשחק אותה בסדר כשאתה לא. וחשבתי ככה כן, שהכנו את השידור הזה, וכשהתכוננו ככה חשבנו איך מאיפה נתקוף את הנושא. אז חשבתי שנתחיל עם סיפור, כי כשישבנו ודיברנו על הבסדר לא בסדר הזה, בדיוק שירי סיפרה לי איזה סיפור מעולה כזה, שממחיש שיכול להיות פתיחה טובה לכל הסיפור הזה של הבסדר לא בסדר. Yes. ואולי אם בא לך לפני כמה מילים על, את יודעת, מאיפה את באה, למי שלא מכיר, לא מכירה. טוב, אז אני באה מעולמות האימון, אבל במקור אני מגיעה מעולמות האימון האישי, ה-life coaching, אבל הרבה שנים אני עושה מה שנקרא אימון רפואי. זאת אומרת, אני במחלקת האוי-אוי-אוי, כזה. יש לי תשוקה לפתולוגיות, ויש לי גם תשוקה מאוד מביכה לאוכל בתי חולים, חייבת להודות, מאוד מביך, אבל אמיתי. ויש לי גם פזם ארוך של בתי חולים ברמה האישית. אז בעצם הבאתי את התחום של האימון לתוך המקום הזה, שזה לא אימון בריאות, אלא זה ממש אימון של אנשים במצבי חולי, והרחבתי את זה לאימון של בני משפחה מטפלים, אנשים שמטפלים בבן בת משפחה, שמתמודדים עם אתגר רפואי, בריאותי, תפקודי, ואני מתעסקת בליווי מצבי סוף חיים וטראומה ותשוקה כזה. כל הדברים המגניבים. כן, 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 לגמרי. זאת אני. מגניבות זה פה. אני רק אתרגם למילים פשוטות עם מי שממש לא בעולמות, לא שוחה בעולמות האימון, טיפול, ליווי וכולי. בעצם מה שאת אומרת, זה שכשאת אומרת שאני מאמנת אנשים שנמצאים במצבים רפואיים, זה בעצם לפתוח למי שנמצא במשבר רפואי, התמודדות רפואית, סאגה רפואית, מסע רפואי, לא משנה איך נקרא לזה. כן. זה בעצם לפתוח להם הזדמנות לעשות בתוך השבר, בתוך ההתמודדות, לעשות עבודה. כן. לקחת את העניין הזה ורגע לעשות אותו גם עם ליווי, אבל זה ליווי מאוד מסוים כן, שבא להפוך לימון ללימונדה. או ללימונצ'לו. הכי טוב, הכי טוב. נכון? אז לזה בעצם הכוונה. כן. אוקיי. אז עכשיו אנחנו מוכנות לסיפור. אז הסיפור הוא כזה. גלגולה, איך קראנו לזה? גלגולה של נפילה. גלגולה של נפילה. בבקשה, גלגולה של נפילה. כמו שהאחיות שלי אוהבות לקרוא לזה, שירי עושה שוואווה. אצלנו המשפחה ידוע שאני עושה שוואווה. זאת אומרת, כשאני נופלת, אני נמרחת. אני יודעת שלא רואים עליי, אבל אני קצת קלאמזי. בקיצור, הסיפור הוא כזה. למחרת ליל הסדר,
צעדתי לי באוטו בבוקר בדרכי הביתה, ובירידה מהמדרכה לכביש, היה תמין כזה ירידה, כי זה היה מקום שככה מכוניות נכנסות, ראיתי, הנחתי את הרגל, ואיכשהו בצורה מפתיעה ובלתי מובנת לחלוטין, סובבתי את קרסול, והשתתחתי, אבל מה זה השתתחתי? נמרחתי על הכביש. עכשיו הייתי בשוק מהעניין, לא הבנתי איך זה קורה לי. אז קודם כל נשארתי ככה כמה שניות, ואז התחלתי לעשות בדיקה. קרסול, שבור, נקע, כזה, בסדר. כואב לי הברך, הבנתי ששפשפתי את הברך בצורה מפוארת, באמת. זה בעצמי, אוקיי, שירי, לאט לאט, כמו שלמדת, עוברת משכיבה, קודם כל עוברת לצד, מתיישבת וזה. ואני אומרת, האוטו פה, אני אקום, אני אלך לאוטו, אני תשב באוטו, ואני לא מסוגלת לנהוג חזרה הביתה. אני מצליחה להעמד 3-4 צעדים, אני מבינה, אני לא מגיעה לאוטו. אני לא מגיעה לאוטו. מתחילה לי תחושה של טרום עילפון. עכשיו, אני מתעלפת מקצועית. קודם כל, אני מתעלפת סדרתית, הרבה שנים. אני מכירה את המנגנון. בדרך כלל, אני גם יש לי כל מיני דרכים להימנע. אז אני מכווצת מכווצת וחזק ומשחררת את השרירים של הישבן. בדרך כלל זה מעלה את לחץ דם ואני מונעת התעלפות. קיצור, אני בצליעה מכווצת ומשחררת את הישבן, לא עובד. אני מבינה שזה בא. בקיצור, חציתי את הכביש, התיישבתי, הספקתי עוד להכניס את הטלפון או המפתחות מתחת לתחת שלי, ולכרוך את הרצועה של התיק מסביב ליד, ואני אומרת לעצמי, טוב, בסדר, אני מטושטשת. איזה מטושטשת ואיזה נעליים? אני מתעלפת על אמת, כאילו אנות. עכשיו, מה נהיה? אני מתעוררת, אני מגלה 2 נשים ככה מעליי. אחת אומרת, אני לא מאמינה שלא עונים לי במד"א. אני ככה מתחילה להתאושש, ואומרת לה, עזבי, זה בסדר, הכל טוב. חוץ מזה, את יודעת, ערב חג. עכשיו, זה לא היה ערב חג, זה כבר היה חג, היא מסתכלת עליו ואת לי, ולשנייה אני אומרת, תגיד, יש לך מים? קיצור, היא נותנת לי מים קרים, האם מנסה שוב להתקשר למד"א? אני אומרת, אל תתקשר למד"א. אני מוציאה מהתיק שלי קופסה כזאת עם כל מיני אגוזים וזה, אוכלת, מתאוששת, לאט לאט נעמדת על הרגליים, מגיעה הביתה. אבל אני מגיעה הביתה ואני שמה לב שאני לא יכולה להפסיק לבכות. שיש איזו תחושה שחטפתי חתיכת כאפה וכל החיים רועדים לי. ובאינטואיציה שאני אומרת, בונה, הנפילה הזאת, יש מצב שהייתה בכלל מטאפורית? אז לא, היא לא הייתה מטאפורית, אבל היא גם כן הייתה מטאפורית. כי אמרתי לעצמי, מה הקטע? נפלת בעבר, התעלפת בעבר, שרדת הכל קרה, ועדיין הרגשתי שכאילו יש איזה מעטפת כזאת, כמו איזה קרום שנסדק, ואני פשוט גולשת החוצה. עכשיו, אם היו שואלים אותי 10 דקות לפני הנפילה אם אני בסדר, ברור שאני בסדר. כאילו, אתה יודע, מצב וזה, אבל אני בסדר, אני מתקתקת, כאילו יודעת איך לנהל את זה. ומאז הנפילה אני בעיקר יודעת שאני לא בסדר. שום דבר לא בסדר. ואני מתרגלת להיות בסדר עם הלא בסדר. כאילו זה, אני יודעת שזה יעבור, אבל אני מבינה שהכל יותר מדי. כאילו זה שיש לי פרוטוקולים לתפעול רגיל, זה לא עובד עכשיו, אני צריכה להוציא את הפרוטוקולים שלה ביוקר, אוקיי? יש לי כבר הרבה שנים לא הייתי צריכה להפעיל אותם. מה זה הפרוטוקולים שלה ביוקר? הפרוטוקולים שלה ביוקר זה התנהלות אחרת לגמרי, כשהכל קורס. יש תחושה שכל מה שידעתי להישען עליו, אין מה להישען עליו יותר, הוא לא שם. או שהוא שם אבל הוא זז לי. ואני זוכרת את הפרוטוקולים האלה מתקופות עם האשפוזים שלי והמשברים הרפואיים שלי, שזה באמת איזה מקום שאת מתמסרת. זה כמו, אני זוכרת שפעם שהייתי קטנה, נכנסתי לים וכמעט טבעתי. ואז כשיצאתי, אבא שלי אמר, תשמעי, כשאת לא יכולה להילחם בגלים, תרפי. בסופו של דבר יזרקו אותך החוצה לחוף. וזה עיקרי הפרוטוקול, זה הרפאיה מלאה. זה כאילו, זה לסמוך ברמות שאת תזרקי לחוף. אין לך מושג מתי, אין לך מושג איך, אבל את יודעת שהחוף שם ואת תזרקי לה באיזושהי צורה, וכרגע את בעיקר עסוקה בלנשום. זה לא מאבק של להשאיר את הראש מעל המים, זה נראה אחרת לגמרי. אוקיי? יש בזה אלמנט של להשאיר את הראש מעל המים, כן,
אבל יש בזה איזה מין השלמה עם הנסיבות, שיש בה חוזק אחר. אנחנו בעצם עכשיו קיבלתם ספוילר למה הולך להיות בהמשך המפגש. אמ, ובעצם מה שאנחנו מדברות עליו, זה, כן, זה, אם אני ככה צריכה כאילו לקחת את הסיפור הזה ולהגיד, בעצם היה פה עניין קונקרטי, כן, שאולי הוא לא קורה הרבה לאנשים, אבל הוא קורה, ושבשבילו יש פרוטוקולים שעובדים, או דברים שאת רגילה לעשות, או להתנהל ולתפקד בתוכם. אבל בעצם מה שאת אומרת, שהנפילה הזאת הייתה איזשהו כפתור או טריגר להרבה מאוד דברים שהתגלה שיושבים שם, בעצם כמו בצורה סמויה יותר. כן. ואז דרך הנפילה הזאת את בעצם פוגשת משהו הרבה יותר גדול, שקשור בכלל לשבריריות ולפגיעות ולזה שהחיים עכשיו זה too much, ובעצם, כן, זה לא רק מתוך הסיטואציה הקטנה הזאת של חוסר שליטה עם הרגליים, נפתחת דלת לחוסר שליטה מאוד מאוד גדול על החיים בכלל. כאילו אם צריך רגע להקצין את זה לתוך, כן, אני גם לא מרגישה שאני מקצינה. אני באמת חושבת לא, שיש לא, פה משהו, אני באמת חושבת ומרגישה שיש משהו בנושא הזה שאנחנו באות לפתוח, שהוא באמת לא מוגזם, יש פה משהו שהוא מאוד גדול שנמצא בחוסר שליטה שאין איתו כל כך קשר, בגלל הנטייה לתפקד, בגלל ההרגלים כן לפתור דברים, בגלל המחשבה שכן, אנחנו עוטים איזושהי מעטפת, איזשהו שריון, איזשהו משהו שרגיל לצלוח דברים בהישרדות רגילה יומיומית, כן, ואז בעצם מה שאת אומרת, אם אנחנו כזה קופצות שוב, בטח נעשה את התנועה הזאת עוד הרבה פעמים, כן. נקפוץ מההתחלה לסוף ובחזרה, אבל בעצם לדבר על התמסרות זה כמו להגיד, אוקיי, זה ממש פלן בי. זאת אומרת, יש הישרדות ברמת ההישרדות היומיומית, יש תפקוד ברמת התפקוד היומיומי, יש את ההתמודדויות, סקלת ההתמודדויות השגרתית נקרא לזה, כן, שהיא גם מאוד רחבה, אבל נניח זה פחות או יותר בגבולות הנורמה, תכף גם נדבר על מה זה נורמה, נכון? מה הבייסליין שלנו, נכון. אבל פה מדובר כבר מחוץ לסקלת ההתמודדויות הרגילות ומחוץ לסקלת ההישרדות היומיומית, it's a whole different ball game, כן? יש פה איזה... וואי אנחנו, וואי. אנחנו, אנחנו מדברות פה על פעולה שהיא בעצם שמורה למצבי חירום ממש. כן, היא שמורה למצבי חירום, וזה מין... עכשיו, יש בסיפור הזה משהו שהוא קצת נוגע באגו. כי ככל שאנחנו יותר מתורגלות בתקתוק מצבי חירום, כשאנחנו מוצאות עצמנו באיזשהו מצב שבו אין שליטה יותר, יש בזה משהו קצת מעליב. כאילו, אני, אחרי כל הפזם שלי, ואני הסתכלתי על הברך שאני אומרת, באמת, כאילו עברת כל כך הרבה פרוצדורות רפואיות, באמת, על זה את מתפרקת? ויש פה איזה אתגר להגיד, כן, על זה אני מתפרקת עכשיו, וזה ממש ממש בסדר, כי זה מה יש, כאילו כזה. ובזה אני עסוקה. אני זוכרת שהיום בבוקר הייתה הצפירה של יום הזיכרון, שמתי על זה פוסט בפייסבוק, אני בשנייה הראשונה, בדיוק סיימתי סשן של אימון, בשנייה הראשונה, אמרתי, מה, איראן תוקפת שוב? כאילו, אני גרה ברעננה, אוקיי? ואני מריצה לעצמי בראש, אוקיי, אין לי ממ"ד, יורדת 6 קומות למקלט, אוקיי, יורדת החוצה 2 קומות למטה, כזה, ואני עוד מחשבת לעצמי, רגע, אני לבושה, אני יודעת, כאילו, נעליים, כפכפים, כזה, איפה הבת שלי? יוצאת בטיסה החוצה, הבת שלי עומדת דום, בחדר שלה ליד המיטה, צפירה. הסתכלת עליה, אומרת לי, כן, גם אני חשבתי שזה אזעקה. אז עמדתי דום, כמו ילדה קטנה. כאילו, לא כמו ילדה טובה, לא ילדה קטנה, כמו ילדה טובה, תורגלת. נגמרת הצפירה, אני במשך 10 דקות לא יכולה להירגע מהבכי. עכשיו, כל הקטע הוא, א', לאפשר, כי זאת פריקה. זאת פריקה, אין מה להתווכח עם הבכי. אבל אולי עוד לפני הלאפשר, בעצם קורה פה משהו. נכון.
שפותח דלת לאיזה משהו, נכון. שאנחנו פחות מתורגלים בו. יש פה... כי כשאנחנו יושבות פה ופותחות פה את ענייני הפגיעות, כן, שאני רגע, אם אני צריכה לשרטט רגע איזושהי מין כמו שרשרת, את השתלשלות העניינים כפי שזה קורה בפנים, כן, אנחנו מדברות פה בעצם על מצבים הישרדותיים, כשאנחנו לוקחות בחשבון שאנחנו מחזיקים את ההישרדות הזאת, כן, שאנחנו מדברות על נקודת מוצא, זה לא שההישרדות הזאת התחילה עכשיו או לפני חצי שנה. לא. אנחנו מחזיקים הישרדות מאוד קיצונית גם ברמה היומיומית הרבה לפני המלחמה. שאם אנחנו נשווה את זה לחיים שפויים אחרים במקום אחר, שאם נשווה את זה למערכת עצבים תקינה שמבוסתת, אנחנו נגלה, אני לא יודעת אם אני פה עכשיו באה עם בשורות מרעישות, אבל מי שלא יודע, או מי שצריך תזכורת, זה לא נורמלי. מעצם זה זה שאנחנו לא נורמלי. נמצאים, איפה שאנחנו נמצאים, מערכת העצבים שלנו מראש נמצאת בנקודת פתיחה לא מבוסתת, לא נורמלית, לא שפויה ולא תקינה. מראש. זאת אומרת, אם אנחנו ניקח בן אדם שחי חיים מבוסתים, רגילים, שגרתיים, על שלל ההתמודדויות היומיומיות הפשוטות של החיים, כמו ילדים, כסף, זוגיות, בריאות, whatever, מקצוע, לא, כן, קריירה וכזה, אנחנו נמצאים באיזה מין, כן, לא יודעת מה, באיזושהי נקודה כזאת על המפה, שבנוסף לכל הדבר הרגיל, יש הרבה מאוד דברים לא רגילים, שהם אצלנו נחשבים, כן, בתור נקודת פתיחה של שגרה, הם כאילו פה מתווספים, ואז, כשאנחנו מגיעות עכשיו למה שאנחנו מדברות עליו עכשיו, כשאנחנו באות ובעצם כמו מהנקודה הזאת מסמנות מצבי קצה, מצבי משבר, דברים רפואיים, דברים כאלה ואחרים, כשאנחנו מדברות על טראומה, כשאנחנו מדברות על מלחמה, כשאנחנו מדברות על עוד איזה אקסטרה, אנחנו מראש מגיעים, אני לא אגיד שכולם מגיעים על רזרבות, אנחנו מראש מגיעים עם מערכת עצבים שהיא לא במצב תקין ומבוסת. שוב, ביחס הנורמה שלנו היא מאוד שונה. נכון. כי יש פה שאלה, אנחנו בעצם, זה נורא חשוב לי שנסמן לפני שאנחנו ממשיכות, מהי נורמה? איפה הנורמה שלנו ממוקמת כדי שנוכל להתייחס למה שקורה לנו אחר כך בצורה הוגנת. אני כי חושבת החמלה שהשאלה של... מתחילה שם מבחינתי, כן? כן. השאלה של מהי הנורמה היא שאלה מאוד מתעתעת, אוקיי? כי בהחלט. נורמה יכולה להיות מעוותת. זאת אומרת, אם אני נמצאת במצב הישרדותי או מתמודדת עם משבר לאורך זמן, תפיסת הנורמה שלי השתנתה. זאת אומרת, אם אני הורה לילד חולה, אוקיי? או ילד עם צרכים מיוחדים, או אני עצמי חיה עם מחלה כרונית, זה הבייסליין שלי, זה הנורמה, אוקיי? זה כמו, וזה כאילו, אנחנו דיברנו על זה בשיחה קודמת, שזה משנה גם את כל האופן שבו הגוף שלנו והמערכת הפנימית שלנו מסתדרת, היא כאילו מסתדרת עקום. וזה מזכיר לי שלפני מלא שנים, זה כבר לפני עוד מעט 20 שנה, עברתי ניתוח לב פתוח. ופתחו לי את בית החזה, וזו החלמה הייתה כואבת נורא, וכל תזוזה נורא כאבה. ויצא שבמשך החודשים של ההחלמה, החודשים הראשונים, אני הייתי נורא כפופה, ונוצר לי מתח שרירים ועיוות. זאת אומרת, כל המנח של הגוף שלי התעוות כדי שלא יהיה לי כאב פה בזה. ובאיזשהו שלב הכאב הזה נרגע, ואני חשבתי שעבר, הוא לא עבר, אוקיי? כל הגוף שלי הסתדר סביב המנח העקום הזה, ונוצר נורמל חדש. הגוף בעצם התארגן על הכאב נכון. בצורה עקומה ומעוותת, וזה הפך להיות הטבעי. נכון. וזה מה שקורה לנו כשאנחנו במצב הישרדותי ומשבר לאורך זמן. הגוף שלנו והמערכת הפנימית שלנו מסתדרת סביב המשבר הזה, ונותנת תחושה של נורמל. זה כמו שאנחנו חיים עם רעשי רקע, אוקיי? מזגן רועש. ובאיזשהו שלב מכבים את המזגן, וואו, מה, היה רועש עד עכשיו? לא. כזה, ולכן התפיסה הזאת של מה זה נורמלי, צריך נורא להיזהר שם,
נורא להיזהר שם, כי אין נורמלי אובייקטיבי, הנורמלי משתנה והנורמלי מתעוות, ואם אנחנו גם ככה באיזה עיוות פנימי, שהמערכת הסתדרה סביב משבר קיים, ואז מגיע עוד משבר, בעצם כובד המשבר החדש מתיישב על מערכת שמסודרת בצורה מעוותת. היא לא בדיוק. מיושרת להחזיק את כובד המשבר החדש. היא מעוותת, אוקיי? היא מסובבת. זאת אומרת, לכן אנחנו הרבה בעצם מה שאנחנו באות ואומרות פה, זה שמלכתחילה, וזה, אני כזה לוקחת רגע מין בכוכבית, אני מרגישה כן, אחת המטרות שלי, כשאני עולה לשידורים מהסוג הזה, זה לתת ידע שאני מרגישה שהוא א', הוא בסיסי מבחינתי, מבחינת מיומנויות חיים, והחינוך הזה לדבר הזה, או הנגשה של ידע, במובן של לשאול מהי נורמה. לקחת בחשבון שנורמה זה דבר יחסי, כי כשאנחנו בכזאת מהירות מדברים על נורמלי, או בכזאת מהירות מסמנים דברים כנורמלי או לא נורמלי, כן? תמיד השאלה תהיה, כן? לאיזו סקלת התייחסות אני מתיישרת. נכון. כן, אני משווה את הנורמה של מה שקורה לי לשוויץ, אני משווה את הגוף שלי לגוף של ספורטאי, כן, זאת אומרת, הנורמה זה באמת דבר יחסי ואישי ואינדיבידואלי ונמצא בקונטקסט מסוים, שזה כשאנחנו באים לבחון בערך את הכל, כן, זאת שאלה, שוב, גם אם לא היינו עכשיו יושבות בתוך מלחמה, זאת עדיין שאלה שהייתי רוצה לשאול, גם אנשים שמגיעים אלה לטיפול פרטני, זאת השאלה שאני אשאל. שאני לא בטוב, ביחס למה? יכול מאוד להיות שהלא טוב שלך בשבילי הוא נהדר, ויכול שאצלך, ביחס לנורמה שלך, נרשמת הידרדרות. נכון. כן? אז אנחנו תמיד עובדים ביחס לעצמנו, שזה מבחינתי כמו א' ב' שלפני שאנחנו בכלל מתחילים לדבר על להתייחס לשבר, בדיוק מהסיבה הזאת. יכול מאוד להיות שאני הולכת הליכה עקומה, כי התרגלתי ככה, וכל מי שאי פעם הלך לאיזשהו טיפול גופני שקשור ליציבה ולמנח של הגוף, או עשה איזושהי עבודה עם מערכת העצבים, בגלל שיש משהו שכבר התקבע, ואני קורא לו הטבעי שלי, או הרגיל שלי, או הנורמלי שלי, הוא בעצם איזשהו עיוות, אני אנסה ככה, כשאני אשלח את ההקלטה, אני אנסה לצרף את הפוסט שדיברנו עליו, כשהתכוננו על הפגישה, נכון. יש מישהי בפייסבוק שכתבה פוסט נהדר, על באיזה אופן, כן, כמו המוח לומד לקבל את העיוות הקיים כנורמה חדשה. נכון. ושלרגע לא נשכח שמה שלמדנו להתארגן סביבו, הוא בנקודה ההתחלתית שלו, הוא לא נחשב נורמלי, או שהוא לא נחשב תקין, כן, אנחנו לומדים להתארגן עליו. ואז בהליכה העקומה שלי, כן, שאני מסגלת לעצמי, שוב, לא משנה אם זה מטאפורי או פיזי אמיתי, כן, אז מעל הדבר הזה באמת יש איזשהו, כן, כמו עוד אירועים שמתווספים על זה, ואז הווליום של ההתארגנות ההישרדותית שלי עולה עוד יותר. כן, אם אנחנו הולכות רגע כן, בתרחיש הזה של להגיע לקצה. ומה שאנחנו בעצם אומרות, כן, אם אני ככה ממשיכה, לוקחת אותנו עוד צעד אחד קדימה, זה שההחזקה הזאת, מעבר לזה שיש לה מחיר, ותכף נדבר עליו, היא לא תוכל להחזיק, איך אמרת? זה לא שאלה האם הדבר הזה ייסדק ויתפרק, זה רק שאלה של מתי. יש משהו בהחזקה הזאת, שאני מחזיקה מצב שהוא מצב של הישרדות, שנועד לכישלון מראש. זאת אומרת, הוא מראש לא יכול להיות מצב קבוע. הוא נוצר כמצב זמני. וכשאני נכנסת לתוך משבר, כשאני כבר מחזיקה משבר קודם, אז ההתפרקות תהיה הרבה יותר מהיר. הסדק הזה יהיה הרבה יותר מהיר. עכשיו, התפרקות זה לא בהכרח דבר רע, אוקיי? זה לא בהכרח דבר רע. אבל צריך לדעת איך לעבוד עם ההתפרקות הזאת. זה לא דבר רע, אבל שיצאו לו יחסי ציבור לא טובים. כן, אני תמיד אומרת, זה כמו שריפת יער. שריפת יער נראית נורא נורא דרמטית, אבל שריפת יער מאפשרת ליער לצמוח מחדש.
אז משבר ונפילה זה לא דבר רע, אבל אני חייבת להגיד שברגע שהסכמתי שהנפילה שלי תהיה גם מטאפורה, ואמרתי, אוקיי, האדמה זזה לי מתחת הרגליים, כל מה שהחזקתי, כולל אני, נפלנו, עכשיו, השאלה היא לא רק איך אני קמה מחדש, אלא מה עוד אני מרימה יחד איתי. ויש דברים שאולי אני רוצה להשאיר אותם על הכביש, אולי אני רוצה לקום אחרת, אוקיי? זאת אומרת, יש כאן איזה משא ומתן עם הדברים, רוצה להשאיר על הכביש. וואי, יש מלא דברים שאני משאירה עכשיו על הכביש, באמת. זאת אומרת, אמרתי לעצמי, אם כבר הכל too much, אז השאלה היא, זה שאני יכולה להחזיק כל כך הרבה דברים, האם אני רוצה להחזיק את כל מה שאני מחזיקה? אני תמיד שואלת, האם זה שיש לי יכולת או פוטנציאל של החזקה, האם זה אומר שאני צריכה לממש אותו ב-200% של זה? או לגמרי. שאני יכולה לעשות 70%, כן? זה שאני מתפקדת C, נכון. זה שיש לי יכולות החזקה מטורפות, זה שאני אלופת על חלל בלשרוד כל דבר. האם זה אומר, כן, ואני פונה פה, כן, לא רק למין הנשי, אבל בעיקר למין הנשי, זה שאני, כן, מתרגלת לנצל את הסוללה שלי, המטאפורית והלא מטאפורית, ב-200% מהקפסיטי, האם זה בהכרח אומר שזה שוב, זה מחזיר אותנו להרגלים. זה שאני רגילה לשרוף את עצמי עד כולל הרזרבות, האם זה אומר שאני צריכה להשתמש בזה כל הזמן, או מה שאנחנו בעצם, כן, בתקווה להביא לאיזושהי מסקנה רגע חלופית, או שאני יכולה להתחיל להתאמן, להשתמש ב-70-80% ולהשאיר רזרבה, אז זה כמו מחזיר אותי להחליט שאני למקום של משאירה על בחירה. המדרכה אחרת. כן? וזה מחזיר למקום של בחירה. זאת אומרת, היכולת, מה שמשבר עושה, הוא עוצר אותנו. הוא אומר, רגע, תעצרי. עכשיו, אני יכולה להגיד, לא, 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 אני חוזרת בדיוק אותו דבר, אוקיי? ודוהרת קדימה, אוקיי? להגיד, תודה ששיתפת, ביי, אוקיי? הוא יעצור אותי בהמשך שוב, אוקיי? משבר אחר. או להגיד, אוקיי, אני עוצרת, ואני מפעילה פה בחירה, אוקיי? לחשב מסלול מחדש לא אומר בכך שאני עושה את כל המסלול הזה אחרת, אבל אני מכניסה לפה בחירה. ואולי אני רוצה ב-70% capacity. ואולי יש דברים שלגמרי לא מדויקים שאני סוחבת איתי. אני לדוגמה, הימים האלה שאני בהם פתאום נורא עייפה וצריכה לנוח יותר, ויש דברים שאני לא יכולה לעשות בגלל הרגל, אני מספר שכן הקמתי את הרגל ככה בצורה מפוארת. אז אני שואלת עצמי, האם הכל אני צריכה לעשות? הדיאלוג הזה עם הבחירה, הוא יכול להיות נורא נורא מבהיל. כי זה שפתאום יש חופש בחירה, ואנחנו יוצאות מהאוטומט, יוצאים מהאוטומט, הוא לא תמיד כזה קל. ולהחליט לקחת צעד אחורה מדברים מסוימים, גם הוא יכול להיות מבהיל. אבל בסופו של דבר יש כאן איזושהי הזמנה לשיח ולהקשבה ולבחירה. בעצם כדי לעשות את זה, כן, אם אני ככה מכניסה פה את החוליה המקשרת, יש את מה שקורה, אוקיי? כן, אמרנו שיש איזושהי תשתית מסוימת, כי אנחנו לוקחות בחשבון שהתשתית הזאת היא גם אינדיבידואלית, גם מראש כבר מושקעים משאבים בהתמודדויות, זאת אומרת, אנחנו לא באים, כן, לגמרי פנויים לדברים האלה בדרך כלל, כי יש את החיים וכולי. נכון. ומתוך הדבר הזה, כן, זה מצטבר לאיזושהי מסה קריטית פלוס ההתמודדויות, זאת אומרת, לי חשוב כמו כל הזמן להחזיק, כן, ביד אחת איזושהי פרספקטיבה שאומרת, הדברים קורים בתוך קונטקסט מסוים. תמיד. זה לא שלפני המשבר לא היה כלום ואחרי המשבר לא היה כלום. זה נבנה וקרה מתוך איזשהו זרם של חיים שכבר היה שם וכבר דרך שהלכתי בה, וכבר, כן, והכוחות שלי כבר מושקעים באלף ואחד בדברים האחרים, מעבר למה שאני צריכה להתמודד איתו בנוסף עכשיו, נגיד כמו המלחמה, נגיד כמו איזשהו משבר, אוקיי? אז יש שם שאלה מאיפה אני מגייסת ואז החוליה מקשרת מבחינתי, once אנחנו לוקחים את כל הדבר הזה בחשבון, שלפני הבחירה אני בעצם, אני יכולה לדבר עליי, כן, אם אני מכניסה פה, אני החלמתי מסרטן השד לפני 2-3, וכשאני חושבת על מה הייתי צריכה להסכים לעשות שם,
אפרופו להשאיר דברים על המדרכה, אני מאוד מתחברת לזה. אני כל הזמן כתבתי המון בתקופה של הטיפולים, ואני זוכרת שכשנכנסתי לניתוח כריתה, הרגשתי, ידעתי ודיברתי כל הזמן על זה שאני משאירה יחד עם האיברים הכרותים, דברים שאין לי צורך בהם יותר. ההחזקה האינסופית הזאת היא מיותרת לי, ומסוכנת לי. כל יכול הזה, התפקוד, לא משנה מה, בכל מחיר, לגמור את הסוללה על 200%, לשחוק את עצמי עד עפר, כן? כל הביטויים שקשורים זה מיותר לי, כן? זה מיותר לקיומי, כן? מי שעובדת פה קצת עם ימימה, זה מיותר לקיומי הדבר הזה, כי יש משהו, כן? כן, והאקט שאני צריכה לעשות כדי להסכים להיות שבר כלי יזום, זה היכולת שלי לפגוש את הפגיעות, ולפגוש את הלא 100% שלי, ולהזדעזע מזה שאני לא 100%, שיש שם מישהי כזאת שיכולה להיות לא 100%. כי כשאנחנו מדברות על זהות וטבע, כן? כשאנחנו מדברות על זה שאני מתרגלת לצעוד צעדה עקומה, ואני בטוחה שלהחזיק 200 קילו, זה כן, או לא משנה כמה מולטי-טסקינג שאני מצליחה לעשות, אני בטוחה שזאת הנורמה, כי זאת הפכה להיות הנורמה, שאגב, וכאן שלמען כן, כדי שזה לא יהיה פה איזה תסכול באופן אישי, זה כל הזמן מפומפם גם מבחוץ. נכון. ואת ההספקים הם אף פעם לא מספיקים, ההישגים הם אף פעם לא מספיקים. כן, תמיד יש ציפייה לעוד, דרישה לעוד, שאיפה לעוד, תמיד יש לך לאן יותר, תמיד יש לך, כן, זאת אומרת, כן חשוב לי להגיד שגם זה, גם הציפייה הזאת, זה בקונטקסט חברתי, תרבותי, כן? אנחנו לא מייצרות את זה לבד, כשלא חלילה נצא מפה אשמות. אבל בגלל שזה המצב, הפגישה שלי עם זאת שפתאום אני מגלה שהיא לא מה שחשבתי, מעבר לזה שזה בפני עצמו שבר מאוד עמוק בזהות, זה מאלץ אותי להיפגש פגישה חזיתית. שוב, אם אני בוחרת, עם הפגיעות והשבריריות, ולהגיד, וואי, איזה קטע, יש מצב שאני זה לא הדבר הזה שסיפרתי לעצמי כל חיי. והנה קרה הדבר, נפלתי במדרכה, חליתי בסרטן, אני לא יודעת מה, נכנסתי לניתוח לב פתוח, וכל אחד מה שעובר עליו, ואז אני מגלה שאני אנושית, בייסיקלי, כן? שאני יכולה גם לעמוד בדברים ואני יכולה גם לא. וקורים לי דברים שמפילים אותי, לא משנה כמה אני חכמה נהדרת ויש לי פרוטוקולים לעבודה. נכון. נכון. יש פעמים שאני עובדת עם אנשים, והבקשה, ואני שואלת אותם, אז מה את רוצה? אז מה אתה רוצה? והבקשה הפנימית שלהם היא להיות מי שהייתי לפני המשבר, לפני המחלה. ומעבר לזה שמבחינה פילוסופית אנחנו אף פעם לא עומדים במקום, אנחנו כל הזמן משתנים, ההזמנה שלי, בואי רגע נסתכל ונבחן את זה. האם זה היה שם כל כך טוב? זאת אומרת, זה שהיה משבר, ופתאום אני מגלה את הפער בין האיש שהחזיקה ותפקדה וכו' וכו', והייתה בריאה, אוקיי? או מה שזה לא יהיה. גם אם היא החזיקה 200 קילו והלכה, את יודעת. האם זה באמת מיטבי? זאת אומרת, האם את רוצה לחזור לשם? האם היה שם כל כך טוב? או שאנחנו בעצם רוצות לדבר על חזרה למקום שמיטיב איתי, שהוא נכון לי ומדויק לי. היום. ובשביל לחזור למקום הזה, אני צריכה להסכים, לאפשר לחלום הזה להחזיק את כל העולם ואשתו, או כל העולם ובן זוגה, על הכתפיים, ולהיות כל הזמן בתפקוד שיא, וכל הזמן תקתק, וכל הזמן להיות נפנאה ונהדרת וחזקה ואופטימית. והאם אני מוכנה לאפשר למקום הזה למות קצת? כדי לראות מה ייוולד שם אחרת. האם אני מוכנה להיות חלשה ולעבור משבר, ולא בהכרח להיות מקסימה ואופטימית וכיפה קיי ועננו נתגבר וקומביה וכאלה, אלא ממש להיות עצובה ובלי פתרונות. לא לתמיד, לחלק מהזמן. אוקיי? האם אני יכולה גם לא להחזיק את זה? לא להחזיק כלום. האם אני יכולה לחמול עליי ולאהוב אותי, אם אני ממש גם במשבר וגם ממש לא יוצלחית בתוך המשבר? אוקיי? ממש אפס, אוקיי? שלולית של דמעות לא מתפקדת
בלתי ייצוגית בעליל, לא חזקה, אוקיי? בדיוק, כל מה מה שאני קורה? בזה לו, כל מה שהוא לא, אסופי, האם אני מוכנה לאהוב אותי גם שם? שאנחנו בעצם מדברות פה על, כן, כשחשבנו בעצם איך אפשר להנגיש את זה בצורה פרקטית, כי אני מאוד אוהבת שזה הופך להיות פרקטי, ואנחנו בעצם אחר, כמו נפגשות פה, אני לא באה מעולם האימון, אני באה מעולם הטיפול, והייתה לנו שיחה מרתקת על איך יש משהו במגמה, כן, המתהווה והמתפתחת, אמן, אינשאללה, שעולם האימון, שהוא מאוד מאוד פרקטי ויישומי, נכון. מתחיל לעשות איזה בלנד מאוד מבורך בעיניי, עם עולם הטיפול והריפוי והחפירות, והם מייצרים איזשהו משהו שהוא יכול להיות גם מאוד רגשי, גם מאוד מתבונן ופוגש וחווה וכולי, וגם בלי לוותר על הפרקטיקה של זה, ואז, כן, ואז לשאלה של איך אנחנו יכולות לקחת את כל השיח הזה, כן, לקחת את הנושא הזה שהוא במובן מסוים הוא אינסופי, כן, ההסכמה הזאת, או אי הסכמה להיות בסדר או לא בסדר, ומה זה בסדר, כן? שהפרקטיקה שלו בעצם, כן, אם אנחנו חושבות על איזשהו אקט פרקטי, הוא יהיה חמלה. שהדבר שאני יכולה להפעיל אותו באופן יישומי, הוא בעצם איך אני מתרגלת ומכניסה בדיוק למקומות האלה, שהם שיטים, שהם שבורים, גמורים, נפולים, חלושים, לא מתפקדים, איך שם, דווקא הם מביכים ומביישים מאוד, כאילו בוא נודה על זה, זה לא נעים להיות שם. איך שם, דווקא שם. אני מכניסה שם אקט של חמלה. נכון. איך אני מצליחה אפילו, אני תמיד אומרת שאפילו יש איזה מין, כמו נטייה, מאוד למהר עם המילה לקבל. כן? איך אני מקבלת את עצמי? תמיד אני אומרת, חכי. אל תמהרי לקבל, זה לא דבר קל לקבל אותו. בואי נתחיל מלפגוש, בסדר? את יכולה לפגוש ולגלות שבתוך המפגש הזה את לא באה לעצמך טוב. which is fine. ולא ואת בא לא לך צריכה, לקבל עכשיו. את לא, מה? ולא בא לך לקבל עכשיו. בדיוק. יכול להיות שאני אפגוש את עצמי, במיוחד אם אני פוגשת את הדבר הזה פעם ראשונה בחיי. אני כשחליתי זה פעם ראשונה בחיי, שנפגשתי תאונה חזיתית, מפגש חזיתי, עם חולשה פיזית לא מתפקדת, פחד ומסכנות. זה לא היה חלק מהלקסיקון שלי בשום צורה, ever. ב-40 שנות חיי כשחליתי, מעולם לא נתקלתי בזה ככה. כי לכל דבר היה פתרון ולכל דבר היה החזקה. ויש משהו במפגש הזה עוד לפני הקבלה, ואם אני אוהבת או לא אוהבת את זה, זה לא, כן, זה כאילו, זה כבר למתקדמים. יש פה משהו שבכלל להגיד, רגע, הנה, תראי, קורה פה משהו שיכול מאוד להיות שהוא מעורר סלידה. יכול להיות שהוא, כן, כי זה מסוג הדברים שאני רגילה לברוח מהם כמו מאש. איזו סיבה בעולם יש לי, כן? ואז יש משהו בואו נקבל את זה. אני לא אוכל לקבל את זה כל כך מהר, כי אני צריכה לעבור עם זה דרך. זה כמו להיפגש עם ילדה מעצבנת בלתי נסבלת, שהתרחקתי ממנה כל חיי, מכל החלקים המוחלשים כן? והמביכים והמבישים שלי. והדבר הראשון שאני אפגוש זה go away, כי אני לא רוצה את זה, כן? וזה צריך לעבור דרך זה, לפני שנוכל בכלל לדבר על קבלה והשלמה. זאת אומרת, צריך לבנות איזושהי מערכת יחסים עם הדבר הזה שלא הייתה שם קודם. וזה המפתח. כי אני בדיוק. חושבת שיש כאן, אנחנו צריכות לדייק משהו במושג של קבלה, אוקיי? כי לקבל את החלק הזה בתוכי לא אומר שזה הסטנדרט, וזה מי שאני מהיום ואילך, ואני מפסיקה להתאמץ לגדול ולהתפתח ולהתמודד. לא, זה לא אומר, אוקיי? זה רק אומר שאני מסתכלת על החלק הזה, ואני אומרת לו, שלום, גם אתה נמצא פה, לצד עוד הרבה חלקים נוספים, אתה לא כל כולי, ואני לא רק אתה, אבל אנחנו נצטרך להתחיל לדבר. יש פה מערכת יחסים, אוקיי? אנחנו נצטרך להתחיל ללמוד איך אנחנו מתנהלים כשאתה במרחב שלי ואני במרחב שלך. בתכלס, אתה יותר במרחב שלי מה שאני במרחב שלך, כי אתה חלק ממני. וזה שיחת שולם פנימית, כי הרבה פעמים כשאנחנו מדברות על קבלה, או שאני מדברת על קבלה עם מתאמנות, אמרות לי, כן, אבל אני לא רוצה להפסיק להילחם, ואני לא רוצה להפסיק להשתלט. לא, זה לא השיחה. זה לא השיחה. זה קצת כמו שבסרטים האמריקאים האלה, על ההתמכרויות וזה, ויש מעגל שיתוף, אז מישהו מספר, ואז כולם אומרים לו, Thank you for sharing, we love you, כזה, ועוברים הלאה.
זה אותו פרינציפ, כאילו, שלום, נעים מאוד, תודה על השיתוף, חמוד, גם אני חמודה, אני בסדר, גם כשאני לא בסדר, אני בסדר, אני בסדר, בוא נתקדם. כן, זה בעצם כמו, זה המקום שממנו תצמח היכולת לתת לעצמך יד כשאת נופלת מהמדרכה, כן? או בכל פעם אחרת שתהיי חולה מסכנה שבורה ולא מתפקדת, תהיה יכולת לבוא, לפחות, אני אומרת, במינימום עזבי, אנחנו כאילו קופצות מעל הפופיק עם הקבלה והאהבה, אבל יש, כן? זה במינימום של להגיד, זה בסדר, אני לא כועסת עלייך, אני לא בזה לך, כן? באמת, אני אומרת ממקומות בגלל שאני עובדת בעיקר עם נשים, האלימות שאנחנו מפנות כלפי עצמנו, דווקא ברגעים שאנחנו הכי שבורות, אין לי דרך לתאר את הגודל של הדבר הזה, ואת המגפה של הדבר הזה. ממש מגפה. אני אתן לעצמי בראש, ואני אכה את עצמי הכי חזק, כשאני הכי זקוקה לאיזשהו מבט, איזושהי יד, איזשהו משהו, לפחות מה המילה שאני מחפשת? לא להחמיר את המצב. אם אני לא אעזור, לפחות לא לתת לעצמי בראש. ויש שם משהו כל כך אלים, פנימה, שלא יכול לשאת את המחשבה שאני, כן, יוצאת מתפקוד, שיש פה משהו כאוטי, כן, אני מחברת אותנו רגע לכאוס, שיש פה משהו כאוטי שמתרחש שאני לא מצליחה להתארגן עליו. ואני שונאת את עצמי עכשיו כן, על חוסר היכולת שלי לאסוף את הכל ולארוז את הכל בחזרה. כשמה שאני זהו. הכי זקוקה לו, זה איזשהו אקט של חמלה, איזשהו אקט של עיניים טובות, איזשהו אקט של הבנה, הקשבה, משהו, כן? שזה הדבר באמת שלוקח זמן לגדל אותו. במובן מסוים, מבחינתי זה עבודת חיים, כן? וכמה קל לנו לחמול ולהסתכל בעיניים טובות על אדם אחר, שקורס באמצע הרחוב, או עובר, או נמצא בתוך כאוס, ויוצא מתפקוד, ומתגלה במלוא חולשתו. כמה קל לנו להסתכל בעיניים אוהבות ולהגיד, כן, אבל אתה לא רק זה, אתה הרבה מעבר למה שקרה לך כרגע. ואז כשזה מגיע אלינו, יש שם אפס חמלה. כאילו, למה אני לא על הרגליים כבר? למה אני לא מתקתקת? למה ככה? מה בסך הכל קרה לי? מה בסך הכל קרה פה? כאילו, ילדים באפריקה וכזה וכזה. אתמול הייתה אצלי חברה, ואמרתי לה מתישהו לפני החגים, או לפני החגים, תקף אותי איזה משהו מאוד הזוי, ולא אופייני, שכלל כאבי ראש, כנראה שפעת, אין לי מושג עד עצם היום הזה מה זה היה. זה היה מאוד מאוד קשוח ומאוד מאוד מתמשך. ואמרתי לה, כשעקבתי אחרי זה, זה היה מדהים, איך הייתה לי סבלנות לזה יומיים שלושה, הייתי חמודה, טיפולית, סבלנית, נשמתי, טיפלתי בזה, ואז באיזשהו שלב, הסתכלתי ואמרתי, אוקיי, מה נהיה? מה קורה? כן, מה נהיה? עברו 3 ימים, נשמה, לא עבדת, שכבת, נחת, ומה העניינים? עכשיו זה מצחיק, כי כאילו מה שאני יכולה להציג בתור תעודת סיום מהסרטן, זה על פניו, זה יכולת לשאת תהליכים ארוכים של חוסר תפקוד במשך 1.5 ולהיות חמודה. אממה, חזרנו לשגרה, נכון? הופ, 3 ימים, מה קורה? ואמרתי לה, כשזה לקח שבוע, כן? פתאום אמרתי, איזה קטע, הנה זה בא. החוסר סבלנות, התסכול, יאללה קומי מה קורה, כן, יש משהו בתסריט הזה שאני לא יכולה לשלוט עליו, וכאילו על פניו זה אמור היה להסתיים יותר מוקדם, שאני כן נחשפת במערומיי שם עם כל ההלקאה הזאת שחוזרת שוב, כי יש פה משהו שהוא לא בשליטה, שאף אחד לא אומר לי בעצם מה הדדליין של הדבר הזה, אם בכלל. נכון. אני חושבת שאחד החטאים הגדולים שלנו זה כשאנחנו מדברים על להחזיק לעצמנו מרחב חומל, להסתכל בעיניים טובות, לגלות לעצמנו חמלה, אנחנו מדברות על ההוויה של זה ואנחנו לא מדברות על העשייה של זה. והרבה פעמים אנחנו מבינות את הקונספט, אבל כאילו איך אני מתרגלת את זה לעשייה, כאשר הדיבור הפנימי שלי הוא אחר לגמרי, יש לי שם הרגלים אחרים של קומי כבר, כזה, יאללה, על הרגליים. ואני חושבת שצריך להתחיל לייצר שם כלים של איך עושות חמלה עם עצמנו, אוקיי? אהבה עצמית, מה הדוינג של זה, איך עושות את זה, איך אני אוהבת אותי,
כאילו מתכונים, כזה. כדי להכניס לשם איזושהי עשייה ולתרגל את זה, כי אם אנחנו לא נכניס עשייה ותהיה רק הבנה, לא יהיה מה שיחזיק את ההבנה, ההבנה תתמסמס, כי כלים, כביסה, מלחמה, כזה, צפירות, מסביב. יותר בגדר רעיון. נכון. כי מה שאני פוגשת עכשיו, נגיד, כן, אם אנחנו מחברות את זה רגע לאקטואליה, אז כשאנחנו יושבות ומדברות פה על בסדר, לא בסדר, מתפקדת, לא מתפקדת, סלחנית או לא, אני שמה לב כן, בגלל שאנחנו בתקופה מאוד ממושכת של, כן, בואי נודה על זה שזה, כן, יש פה איום ממשי, נכון. ויש משהו בהחזקה הזאת, כן, שוב, במיוחד דיברנו כזה, לקראת השידור דיברנו ואמרתי שאני מודאגת בעיקר מאנשים מאוד מתפקדים, כי אנשים מאוד מתפקדים מחזיקים מעולה, גם בעיני עצמם וגם החוצה, אבל עם מראית העין הם כאילו עמידים לנצח נצחים, ומשהו שם בהחזקה המתמשכת הזאת נסדק גם אצל כולם, אבל בעיקר מי שההרגל שלו הוא להחזיק אקסטרה גם ככה. זאת אומרת, מבחינתי מי שמועד לפורענות, זה אנשים שהם מראש באים מאיזשהו מקום של תפקוד C, שמחזיקים טוב מצבי קצה, שמתמודדים טוב עם לחץ, כן, שמצליחים לווסת חירום יותר בקלות מאחרים, ומשהו בתקופה המתמשכת ובהחזקה המתמשכת, אנחנו מדברות פה על איזושהי מעטפת שנסדקת באיזשהו שלב, שדווקא, כן, כגודל ההחזקה, כך גודל הקריסה. שדווקא האנשים שהם בתפקוד C, והם מספרים לעצמם שהם בתפקוד C, ובצדק, כי ככה זה מרגיש ונראה, זה באמת מאוד מאוד מתעתע. יש איזו אשליה של עמידות, כן, אשליה של חוסן, שהיא גם אמיתית, אבל היא גם לא. כי אי אפשר, כן, אי אפשר להחזיק, אנחנו חוזרות, כן, מחברות את זה שוב לאיזושהי תנועה טבעית, שום דבר לא בטבע ולא בגוף, לא בנוי להחזיק, רק להחזיק, בלי להניח, בלי להרפות, בלי להישבר, בלי לקרוס. כן, אז איך אנחנו, מבחינתי השאלה פה זה איך אנחנו גם מייצרות את הפרקטיקה של קריסה יזומה, או לפחות הפסקה יזומה כדי לא להגיע לקריסה, ואיך אנחנו באמת מתרגלות אהבה עצמית, או לפחות תחזוקה עצמית, אם לא אהבה, אז לפחות תחזוקה, נכון. בצורה שהיא יומיומית, פרקטית, יזומה, ומאוד מודעת. כן, זה כמו להבין שכמו שאני, זה דוגמאות פשוטות של רכבים, כמו שלא יעלה בדעתי לנסוע עם פאנצ'ר, כמו שלא יעלה בדעתי לנסוע בלי דלק, כמו שלא, כן? וברור לי שאני צריכה לעצור, לעשות את המינימום ההכרחי בשביל, כן, להשתמש בדבר הזה כראוי. יש משהו כן, בתחזוקה של המערכות הרגשיות והפיזיות שלי, וכן, גם הרוחניות וכולי, שהוא במובן מסוים צריך להיות באיזושהי תחזוקה או איזשהם הרגלים של עשייה לטובת הדבר הזה. אם אני רוצה להמשיך, כן, שכמו העמידות שלי תהיה מובטחת על ידי תחזוקה, היא לא תהיה מובטחת על ידי חוסר תחזוקה. בדיוק כמו כל דבר אחר. נכון. זה כמו שאתה אז כל איך אנחנו מערכת מתרגמות את עושים זה? לה דאון טיים כזה, עושים לה שאט דאון, אוקיי? סוגרים מערכת, ואז מרימים אותה מחדש. אני חושבת שחלק מהעניין זה לייצר קריסות יזומות, או לפחות מה שנקרא, כשמתחילה קריסה, אז אני מקריסה את עצמי לפני שהמשבר מקריס אותי. זה קצת כמו, בגלל שאני כל כך מתורגלת בהתעלפויות, אז כשאני מזהה התעלפות שמגיעה, אני מושיבה את עצמי לקרקע, אוקיי? כי עשי האלטרנטיבה... מה שתיארת בסיפור, כי זה בדיוק זה. בדיוק, האלטרנטיבה של לנסות ולהחזיק ולעמוד, המשמעות שלה תהיה שאני נופלת ואני מאבדת שליטה על הנפילה שלי, ואז אני יכולה לחוות וכאילו להיפצע. אבל אם אני מושיבה את עצמי, משכיבה את עצמי על הקרקע, כי אני יודעת שאני במגמת קריסה, אבל אני אומרת, אני אחליט איך אני אתיישב. את בעצם לוקחת שליטה על תרחיש שהוא חסר שליטה. נכון. ובעצם אם אנחנו מדברות על שליטה, בעצם השליטה שלנו בסופו של דבר היא שליטה פנימית, על מה אנחנו בוחרות ואיך אנחנו בוחרות להתנהל בתוך מצבים שאין לנו שליטה עליהם, אוקיי? אז אם אני עכשיו עומדת להתעלף, איך אני בוחרת להשכיב את עצמי או להושיב את עצמי? ואם אני עכשיו בקריסה, או אם אני עכשיו במלחמה, או מה שזה לא יהיה, איך אני בוחרת להתנהל בתוך זה? וזה לאו דווקא אומר, אני בוחרת להיות נורא אופטימית ונורא חזקה וזה וזה וזה. לא בהכרח ככה.
אוקיי? את יודעת, אני רוצה להתחבר למה שאמרת קודם עם האנשים שמתפקדים. אני זוכרת שכשהתחילה המלחמה לפני יותר מחצי שנה, אני כל הזמן חשבתי על כל מי שתקתק אז, אוקיי? היו אנשים שקרסו מיד, אמרתי, הם סבבה, הם כאילו, הם מטופלים. אני דואגת לאנשים שעוד חצי שנה התמוטטו, אלה שמתקתקים את כל המערכת עכשיו. וזה אותו דבר עם מחלות. זאת אומרת, אני דואגת, את הנטייה שלי לדאוג יותר לאלה שמתחיל אצלם משבר רפואי או מחלה, בין אם שלהם או של בן משפחה, והם מתקתקים, הם ישר נכנסים, הם מנהלים את כל הסיפור הזה. ומסביב זה כזה, כמה חזקה, כמה חיובית, כמה נהדרת, איזה גיבורה. אוקיי, בואו רגע נחכה, כי זה לא שאלה של האם, זה שאלה של מתי. ואז אם את מבינה שזה שאלה של מתי תגיע השחיקה? בדיוק, אם את מבינה שהשחיקה תגיע, והעייפות תגיע, בין אם זה כי התעייפת נורא, או פתאום יש משבר נוסף מבחוץ, אוקיי? ואת כבר מגיעה למשבר הזה עייפה, אם את מגיעה בלי החמלה הזאת וההבנה, שבשלב מסוים תיפלי, אבל ככה את בוחרת ליפול, זה יהיה הרבה יותר כואב. אז קודם כל בואו נלמד להקריס את עצמנו, הכל טוב. אני מקשיבה לך ואני אומרת, יש פה, מבחינתי זה הולך ישירות לעניין של לקחת אחריות. כמה אחריות אני יכולה לקחת באופן יזום? שוב, בהנחה שאני מבינה את האופן שבו הדברים מתנהלים, בהנחה שאני מבינה שאני בתור אני, לא משנה אם זה גוף או נפש, אני לא מנותקת מהחוקים של, כן, מחוקים של טבע, שבעצם שום דבר בטבע לא יכול להחזיק תנועה לאורך זמן. נכון. שוב, כשאני אומרת תנועה, אני בעצם מתכוונת לזה שההחזקה, התנועה הבאה שלה, כן, אם אנחנו לוקחות כל דבר, לוקחות את הנשימה שעובדת על שאיפה ונשיפה, לוקחות שרירים שעובדים על קיבוץ והרפאיה, לוקחים על, לא יודעת מה, סייקל של שינה שעובד על תפקוד ושאט דאון. זאת אומרת, כן, כל דבר יש לו מחזוריות של כמו עלייה וירידה, או תפקוד ופוס. כן, אז אם אני לוקחת בחשבון שככה הדברים מתנהלים ואני חלק מהדבר הזה שעובד ככה, הדבר האחראי יהיה להגיד, אוקיי, אם ככה זה עובד, בגלל זה נורא חשוב לי תמיד להנגיש את הרעיון של זה, כי אני מרגישה שזה כמו תמיד נהיה מין, וואו, נכון, נכון, אני לא יכולה לתפקד לנצח, איזה, כן, כמו לא ידעתי את זה, שזה, כן, שזה באמת משהו שהוא כמעט לא נגיש כרעיון אפילו, אבל once הרעיון הופך להיות נגיש, הדבר האחרי זה להגיד, אוקיי, איך אני מתרגמת את זה לתחזוקה שוטפת, איך אני מתרגמת את זה למעשים, ששוב, מבחינתי, כן, שאנחנו לוקחות את זה רחוק, זה איך אני מגיעה למקומות של חמלה ואהבה, אמיתית. לא על תנאי, ולא, כן, אני נחה כי כבר הרווחתי את זה ביושר וכזה. כן. אז אם אנחנו מחברות את זה לכאוס, ולנושא שבעצם נמצא שם כל הזמן מתחת כן, לחוסר תפקוד או לצורך בשליטה, אז הוא בעצם, כן, המקומות שבהם מתעורר חוסר שליטה זה כי יש חוויה מאוד כאוטית. נכון. שמתוך איזשהו סדר, גם אם הוא מדומה, של ההחזקה והתפקוד והבסדר, קורה משהו שהוא פתאום לא בסדר, וזה מכניס אותי לכאוס, לאיזשהו ערבוב נורא גדול. גם ברמה הפרקטית של החיים וגם מה שקורה לי בפנים. וצריך להבין שכל הפרה של השגרה, אוקיי? כל הפרה של ההחזקה הזאת שלי, מדומה או לא מדומה, נחווית ככאוס. זה יכול להיות כאוס קטן, זה יכול להיות כאוס ענק, אוקיי? ואני חושבת שאנחנו חיים בתקופה של כאוס, ואנחנו פוגשות את הכאוס הזה בגוף שלנו, עם השינה שלנו, עם התזונה שלנו, עם המתח שלנו, פוגשות את זה במשפחה שלנו, פוגשות את זה בקהילה שלנו, פוגשות את זה במדינה שלנו, פוגשות את זה בעולם. זאת אומרת, זה רבדים של כאוס, ולפעמים התחושה היא לאן אני הולכת כדי למצוא קצת שקט, והתשובה היא שכנראה שאני צריכה ללכת פנימה, ולא החוצה, אוקיי? אז השאלה היא, איפה אני מוצאת שקט? בתוך כאוס, והאם שקט, התפיסה של שקט, המושג של שקט, זה בהכרח נירוונה הוליוודית כזאת של חוף ים. ששוב מחזיר אותנו לשקט היחסי. נכון. כן, איך בתוך הדבר הזה,
שני דברים עלו לי, גם שגם זה יחסי, כן? זאת אומרת, יכול להיות שהשאיפה עכשיו לאיזשהו שקט פסטורלי במלדיבים, היא באמת מאוד תלושה מהמציאות, מכל מיני סיבות. בעיקר גם כי זה לא אפקטיבי. הסוף שבוע במלדיבים לא יפתור לי את הכאוס שאני אחזור אליו אחר כך, אם ההרגלים שלי ממשיכים אותו הדבר. והדבר השני, זה שאם אנחנו חוזרות לפגיעות, כן, זה כמו במובן מסוים, מבחינתי כאילו מה שהייתי רוצה שיצא פה בשורה התחתונה, זה שהתרופה הכי טובה לכאוס שאני מכירה, זאת הפגיעות. נכון. ההסכמה שלי, היזומה הזאת, לפתוח מקום לפגיעות ושבריריות ולהגיד, הנה, אני קורסת נופלת ואני לא במיטבי, והנה, גם אני עכשיו לא על זה. ויש משהו בלהסכים לפגיעות, שהוא כמו, אני מרגישה שזה מהרגעים המאוד יקרים, שבהם הכאוס מתפוגג, כי את לא נלחמת בו. אם אני חוזרת לסיפור של הגלים, שגם אני אגב טבעתי כשהייתי קטנה, לי לא. והיה משהו בלהילחם במערבולת, מעבר לזה שזה מאוד מתיש ולא עוזר, נכון. כן? לעומת היכולת להרפות ולתת, כן? כמו לעשות את המעשה הבלתי הגיוני ולהרפות לתוך הדבר הזה כדי לצאת, יש משהו בלהרפות לתוך מה שאין לי שליטה עליו, להרפות לא כי לא אכפת לי, לא, זה לא הרפיה של, אני ככה חוזרת, מתחברת למה שאמרת קודם, זה לא כי אני נכנעת ועכשיו אני משאירה את זה ככה, אבל להרפות נקודתית לתוך מה שאין לי שליטה עליו ולהישאר ערנית לגבי איך אני יכולה להתמודד עם זה, שם בעיניי הכאוס מסתיים, כי כן, המושכות עוברות אליי אבל לא ממקום כוחני או שולט. נכון. אבל צריך גם לזכור שזה מאוד לא אינטואיטיבי, התנועה הזאת. כי בדיוק. ברגע שאנחנו פוגשות כאוס, הרצון שלנו זה לנוס, לברוח או להילחם, אוקיי? וכאן אנחנו מדברות על משהו שהוא כמעט התמסרות, אני אגיד, אוקיי? זה לא שאני מתחתנת עם הכאוס הנצר עכשיו, אבל לרגע אני מסכימה רגע להתמסר, ואולי לא להיות במיטבי, בידיעה שאני אחזור להיות במיטבי, או חצי במיטבי. זאת אומרת, אני לא עוברת לגור שם. זה מצב זמני. וההסכמה הזאתי, שוב, מתוך המקום של החמלה, הוא נורא נורא חשוב. אז יש כאן הסכמה, מה שנקרא, להקריס את עצמי, כשמגיע כאוס, לאפשר לעצמי לקרוס, יש כאן הסכמה לתת למקום של הכאוס, להיות שם לפגוש את עצמי, כי ברגע שאני מסכימה, אז אני אמצא שם את השקט היחסי, ויש כאן הסכמה להיות בחמלה וברוך עם עצמי. להגיד, איך אומר, יש לי חברה, רותי שלו, אני חמודה גם כשאני ג'יפה. אוקיי? יש לי חמידות, והחמידות הזאת, היא פשוט לא ניתנת למשא ומתן. היכולת לראות החמידות של עצמי, גם שאני מרוחה ולא משנה איפה, אני חושבת שהיא סוג של כוח על. ממש. זה כמו, כן, זה כמו אין שום דבר שיכול להשתוות לעיניים טובות, כן? שיכולות לשים עליהם מבט טוב בכל תנאי, בכל מצב צבירה, בכל תרחיש, כן? ששיפוטיות לא תהיה, לא משנה מה קורה. בטח ובטח במקום שאני הכי זקוקה לתמיכה, לעזרה ולאיזשהו, כן, לאיזשהו ויסות דווקא שם, בדיוק כמו שאנחנו עושים עם ילדים. נכון. שאגב, אפשר לגזור מתוך מפלסי החמלה שיש לי לעצמי, להסתכל איך זה נראה בחוץ. הרבה פעמים זה אין לי שום יכולת להיות בחמלה לעצמי במקומות הנמוכים, שלוחה ישירה של זה, אני אוכל לראות איך לסובבים שלי, תהיה ממני המון ביקורת דווקא במקומות של שבר. כי אם אני לא יכולה לשאת אותי בחולשתי, יהיה לי מאוד קשה לשאת אחרים בחולשתם. נכון. כן? זאת אומרת, זה לא רק איזה משהו שאני יכולה להגיד, אוקיי, אני החמודה לזה ולזה, אבל לעצמי, זה לא יכול להיות מפוצל. לא, זאת זה אומרת, אם חייב יש להיות פה איזושהי באותו רצף. מוטיבציה לסיפור הזה, של לעבוד על מקומות של פגיעות ולפתח שם לגדל איזושהי חמלה או איזשהו משהו שהוא מסוגל להישאר שם בבלגן ועדיין להחזיק לעצמי את היד,
זה לקחת בחשבון שברגע שאני מפתחת את זה אצלי יותר ויותר, היכולת של להיות בתמיכה אמיתית, אם אנחנו כבר מערבות פה בני משפחה, בטח במשברים בריאותיים, מהמם. ואנחנו נראה את זה הרבה פעמים דרך בני משפחה, רואים, בגלל שליוויתי חולים, כן, בשנים העברו, בתוך מערכות משפחתיות, מאוד קל לראות מתי החמלה והדאגה היא האמיתית, ומתי יש אפשרות לפגוש את השבריריות שמתרחשת פה מול העיניים, ומתי זה כל כך מאיים עליי וזר לי, כי אין לי את היכולת הזאת בעצמי, אז נורא קשה לתת את זה למישהו אחר. אז על אותו משקל אני רוצה לומר, שאם אנחנו חושבות על איך אני מתחילה לעשות חמלה, אז להתחיל עם איך אני עושה חמלה לדברים או לאנשים שקל לי לחמול עליהם. איך אני עושה את זה, לא איך אני מרגישה את זה, איך אני עושה את זה. במילים, ואם במילים מה אני אומרת, במגע איך אני נוגעת, אוקיי? בזה שאני שם, איך אני שם. ואז לקחת את זה ולהגיד, אם אני אעשה את אותם דברים לעצמי, אומר לעצמי מילים כאלה, אגע בעצמי בצורה כזאת, אוקיי? זה התחלה של פיצוח של איך זה לעשות לי חמלה. כי אצל כל אחד מאיתנו זה נראה אחרת, למרות שיש לזה קווים מנחים מאוד ברורים, אוקיי? אבל קודם כל ללכת למקום הזה של על מי אני כן חומלת. ואז לעשות שם ממש copy-paste, יש שם מודול, יש שם מודל, אוקיי? בואו נעשה מודלינג, ניקח את זה, נבנה מודל ונתחיל להריץ את זה על עצמי. כי אם אני רק אסתמך על להרגיש חמלה לעצמי, ואני לא יכולה להושיב את זה לתוך התנהגות, לתוך מבנה, זה לא יחזיק. כמו כל דבר אחר בעצם אנחנו רוצים להטמיע. נכון. נכון. אז אני כן רוצה לספר, גם מי שרלוונטי וגם בכלל באופן כללי, שבעצם מתוך כל הנושא הזה, שהוא שוב, הוא בעיניי אינסופי, והוא באמת משהו ללכת אותו חיים שלמים, כן? אני באופן אישי מתאמנת על זה כל יום, לא משנה כמה כלים, ידע וכזה, ובעצם אנחנו פותחות, רוצה להגיד כמה מילים על המודולה שנפתחת בסוף החודש, כן. שהיא למאמנים. היא למאמנים, נכון. אנחנו בעצם פותחות קורס שנקרא, הוא יתנהל באנגלית, הוא נקרא Coaching Through Chaos, והוא בעצם מלמד מאמנים איך לעזור למתאמנים שלהם להחזיק מרחב ולנווט אותי. דרך כאוס רגשי. זאת אומרת, אנחנו נעבור על שלל הרגשות, אנחנו נהיה בהארדקור, באוי אוי אוי של כאוס רגשי, ואנחנו נסתכל על זה דרך נקודת מבט אימונית. אז השילוב הזה בין סשה לביני יוצר כאן סינרגיה מופלאה, אבל בסופו של דבר השפה שאנחנו נדבר תהיה שפה אימונית, ומי שכבר עשה קורסים איתי וב-MCI יודע שהגישה האימונית שלנו היא מאוד נושקת לעולמות הטיפוליים, היא מדברת שפה אימונית חדשה, רכה. אנחנו בעצם רוצות להנגיש כלים, כן? רשימה חלקית של רגשות שהולכים להיות שם, זה בושה וחרדה ואשמה ועבודה עם כאב, וכן, יש ממש מקומות שמראש אפשר לסמן אותם כפינות מאוד טעונות שמייצרות הרבה כאוס. שוב, לא רק אצל אנשים במצבים בריאותיים, לא רק במצבים שנמצאים במשבר, אנחנו כן לוקחות בחשבון שמצבי משבר מציפים ומעלים ווליום על כל הרגשות שגם ככה מאוד קשה לנו איתם, על כל המקומות והפינות שגם ככה קשה לנו איתם. כן. שאפשר להגיד שזה מה שהופך אותנו לאנושים ופגיעים, אבל אין לנו שום קשר עם זה, כן? זה משהו מחזיר, כן? אנחנו כמו סוגרות פה רגע איזה מעגל, זה מחזיר אותנו בדיוק למקום, מה אני עושה כשאני פוגשת את עצמי במקום שברירי, פגיע, שהחיים שלי הם לא דבר שיכול להתנהל בצורה שאני רגילה. והכאוס סביב הדבר הזה שמציף המון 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 פינות, שביומיום אין לנו גישה לשם, כי אנחנו עסוקים בלתפקד ולהסתובב ממוגנים מאוד, כן? מה עושים שם?
איך אנחנו לוקחות מצבים של משבר רפואי, כי את מתעסקת באמת בעיקר סביב משברים רפואיים, ואנחנו ממנפות את החלון הזה, כן, של חלונות זמן מאוד יקרים, כי אפשר לעשות שם טרנספורמציה ממש מופלאה. אנחנו גם למודות ניסיון אישי, אז אנחנו, כן, מדברות פה על היכולת לעשות שם איזה פליק פלק, לא ברמה הרעיונית ולהגיד, הנה עכשיו אני נורא חכמה, אלא באמת ללכת איתו ברגליים. לכן מה שאנחנו מציעות לכם הם ממש כלים אימוניים ופרוטוקולים אימוניים לעבוד עם הדברים האלה. כמה מילים על מתי זה מתחיל ואיך זה מתנהל? זה יתנהל בזום, זה מתחיל בסוף החודש הזה, ב-30, אנחנו נפגשות פעם בשבוע, בימי חמישי בערב. זה יתנהל אונליין, זה קורס בינלאומי, יתנהל באנגלית. האנגלית היא, לכל מי שחושש את האנגלית היא, מה שנקרא, אם עשית 3 יחידות אנגלית בתיכון, אז את סבבה, וגם אם לא. אנגלית מאוד פשוטה. רוב האנשים, זה קורס שהוא יהיה בינלאומי, אבל רוב האנשים שאנגלית היא לא תהיה שפת האם שלהם, בסופו של דבר. מה עוד אני יכולה לומר? מאוד יישומי, המון תרגול, מאוד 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 פרקטי. תקבלו שם גם ידע וגם כלים וגם תתרגלו, אז תוכלו לחוות את הדברים ותוכלו גם לעבוד עם פרטנרים ופרטנריות שלכם בקורס. זה בעצם 8 מפגשים שכוללים סטאז' נכון. והרבה מאוד תרגול, כן? זה לא קורס שמעביר ידע תיאורטי, אלא זה כל הזמן מחובר, כי המטרה, שוב, תמיד, ובטח במודולה הזאת, להוציא עם כלים מאוד פרקטיים, נקודתית, סביב עבודה עם כאוס רגשי, כן? שאם אני ככה חוזרת למה שדיברנו קודם, זה שברגע שאני בתור מאמן, שזה, כן, במקרה שלנו זה מאמנים, אבל זה בעצם יכול להיות כל איש מקצוע אחר, אם אני יודע לעשות את העבודה הזאת בתוכי ועם עצמי, אז היכולת שלי לתת את זה למתאמנים או אנשים שאני מלווה אותם, הופכת להיות הרבה יותר מעמיקה ומשמעותית, כן? זה לא רק תרגול תיאורטי, זה באמת משהו שאני יכול להגיד, עברתי אותו על בשרי עם הכאוס שלי, יש לי יכולת לייצר דיאלוג עם המקומות האלה, ואני יכול להנגיש את זה למי שאני עובד איתו. אני גם חושבת שזה משפחה, זה מתנה לכל האנשים שאנחנו אוהבים וחיים איתנו ואנחנו חיים איתם. יש כאן משהו אז שהוא... אני אצרף את הפרטים להקלטה, כן. שתשלח בעצם לכל מי שנרשמה לזום. אתם תקבלו למייל גם את ההקלטה וגם את הפרטים לגבי זה. שוב, הפעם זה רק למאמנים. זה יהיה קורס ערב בימי חמישי. ומי שזה רלוונטי לה, אנחנו נשמח לראות אותה שם. כן. אם יש לכם שאלות לגבי הקורס הזה, אז תרגישו נוח לשאול. אנחנו זמינות, נצרף פרטים. כן, ובכלל אם משהו מהשיחה של הערב ככה נגע והדהד ברמה האישית, ויש לכם צורך לדבר או לשאול, אז תרגישו חופשי לפנות לאחת מאיתנו. אז בנימה אופטימית זאת. אם יש שאלות למי שנמצאת פה, אז עכשיו זה יכול להיות זמן טוב. אנחנו משאירות אותנו. שירי וסשה, קודם כל תודה רבה. תודה רבה על ממש זום מרתק. מוכרחה לומר שאני ברמה האישית מאוד מתחברת להרבה ממה שדיברתם כאן, בתור מתפקדת סי, שלומדת להרפות ולשחרר. We love you, שוש. We love you too, בדיוק. והייתי מאוד שמחה להצטרף לקורס, אבל אני בעצמי מלמדת קורס בימי חמישי בערב. אז כשאמרתם חמישי, אמרתי, אוי, אז זה יצטרך להיות רק הקורס הבא. So sorry. וכל כך הזכרתם לי משהו, אני לא יודעת, לא ראיתי שיש כאן במשתתפות אמהות צעירות, אבל אני סבתא כבר, ואני מכירה ספר ילדים שנקרא כן קרה כלום. והספר הזה... מכירה את הספר. מכירה, נכון? וכשדיברתם על מה קרה וזה תתה, זה בדיוק הדבר הזה שזה מקסים, ממש ממש מקסים. ומאוד מואב, בתור אדם מאוד פרקטי ומעשי, אני מאמנת להפרעת קשב, אז הצדדים הפרקטיים מאוד, מאוד בעשייה שלי, אז נורא מתחברת באמת לעניין הזה, לשיר לפער הזה שדיברת עליו בין ה-being וה-doing בחמלה.
ואיך לעשות חמלה, כל כך יפה בעיניי, מקסים. קיצור, אני שם במחזור מספר 2. סבבה, כבר רשמנו את הפרטים ואנחנו ניצור. יופי, מהממת. תודה רבה לשתיכן. מקסים היה. תודה. ביי כיף. מלא. שיהיה ערב טוב. יש לי רק שאלה, שירי, האם אני יכולה להעביר את ההקלטה לקולגות שלי שלא השתתפו, נכון? אין בעיה. של בהחלט, זה ההקלטה. גם, תוכל לפנות אותנו, תוכל להעביר את ההקלטה, אני חושבת שכן, נכון? חוץ מזה שזה לא, עבר זה לא- בסטרימינג זה- בפרופיל של סשה ובפרופיל שלי, וזה יישאר שם. רק אני מתכוונת שזה לא קישור לא רשום, אלא קישור שהוא פתוח שציבור יכול להקשיב לו. מהממות, אנחנו לא תודה מעלות רבה. בסדר. זה לא יהיה פתוח לציבור, אבל זה כן יהיה קישור שאפשר להעביר ולצפות. מהמם. תודה רבה. בסדר? טוב, תודה לכם והצלחה. בשמחה. ביי. ביי ביי. אז בנימה אופטימית זו, נכון? יפ, שיהיה המשך שבוע טוב, תודה רבה. לגמרי. שבוע טוב, ביי ביי. שבוע מעולה. ביי. ביי. רק